מירקס. יהודית. אני חלל שאחרי 20 שנה כאן נפגש דווקא פה, בגג הזה. בסלון היפה הזה. אהלן, אני אנקל, את זוכרת? מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר, האמת שצליחים להפתיע אותי פה. האמת שהצליחו להפתיע גם אותי. שזה 20 שנה מאז התקליט הזה. זוכרת את זה, היינו נוסעות בחיפושית שלי. את עם גיטרה. בחולון, בבית יד לבנים, באולם הקטן, 14 איש. אמרנו, המופע כזה... 14. זה היה 14. ואחר כך אמרנו, נבוא לשם עוד פעם. היו 28, 56, ואחרי זה היה לנו סאונדמן שהרץ לקופה, מונל, חוזר אלייך ואומר, אז לא, כבר לא היו כרטיסים. זה התפתחות. וכששמעתי בחדר את באהבה עם גיטרה, היה ברור שיש כאן משהו כל כך גדול, שמשם כבר הייתה לי תחושה שאפשר לעבור מצוותא. זהו, אני זוכרת שהוויז'ן שהיה לך זה עוד אפילו לפני שהשירים האלה היו, אני זוכרת שאמרת לי, רביץ, את צריכה לעשות חל התרבות וקיסריה, והסתכלתי עלייך כמו על משוגעת. היה מקום לעשות משהו אחר, וגם השירים, ואת בעצמך, התחלת לעשות מן דברים שלא עשית קודם. תנועות, דברים, ממש כאלה, עולם, זה נברא מתוך הדבר. וכן, לקחתי אותך וקנינו חליפת אור ביוזמתי, צמודה מאוד. זה היה נורא יפה. נכתבו כאן חומרים. על ידי ינקלה, על ידיך, שהכתיבו דברים, הם הכתיבו גודל, הם הכתיבו צורה, וגם כל המעטה שעשינו על זה, הכתיב משהו אחר, חגיגי, סקסי מאוד. זה מצחיק שרציתי לצאת מאורי ונכנסתי לחליפת האור. פחד זה גם כן היה אלמנט אחד מתוך האהבה. זה שיר ששלום כתב. זאת אומרת, שלום תמיד, איכשהו היה לי, מאז שיר ללא שם, קשר. אני זוכרת את הפנים שלך בקיסריה. כשבאנו פעם ראשונה בקיסריה, עמדתי בצד, מאחורי הקלעים, ראיתי את מה שאת ראית, את 3,500 איש האלה סוגדים לך, ואמרתי, וואי, איך אפשר להכיל את זה? איך אפשר לחזור הביתה ולחשוב שאת בן אדם רגיל? ואתה בן אדם רגיל. אי אפשר להגיד שבלילה שאחרי קיסריה הלכנו לישון במיוחד, גם שהלכנו לבתים או דיברנו כזה בלילה, אי אפשר, זה באמת, הסוף לסיפור הזה הוא משמעותי ביותר. המעבר ממצב צבירה אחד לשני הוא קשה מנשוא. הוא קשה מנשוא. זה עד היום. גם לי כמפיקה. זה התרקנות. כן. סוף של הרגע הזה, עם כל ההתרגשויות שלו, ובעצם בעיניי זה שיר על סוף של רגע גדול. למרות שאמרתי גרסאות שטוענות לסוף הסיפור כאילו של אהבה. שיחשבו. מי שזה מתאים לו, למה לא? זה לא סותר, זה... לא סותר בהכרח, אבל... אבל זה גם, זאת אומרת, זה מין הסתכלות שהיא יותר תיאטרלית על מצב של אהבה. זה כאילו מבט על של האיפור, כל החגיגיות של האהבה. כן. הכל נפרם, החיוך, הכל כזה נושר. אז יותר על היצן, כאילו, בעיניי, את יודעת. על היצן של אהבה. כל הזמן עסוק בלחייך ולהיות זה. כן, יש בזה. יכולתי, אחרי כל הופעה, פשוט לשבת ולמרר בבכי. למה זה נגמר? ואיפה הקהל הלך? איפה כולם? היה פה נורא נחמד. פתאום האולם ריק, נשארו כמה ניירות על הרצפה ו... כלום, אין שם כלום. זו התמודדות לא פשוטה, כל פעם מחדש.